דוקטור שחר, אז היום בסרטון אני אסביר לכם כמה דברים כי הרבה זמן לא ראיתם מה קרה. אז זאת החברה הכי טובה של ליה, קוראים לה נועה. ואני אכיר לכם את הדמויות כי אני הולכת לפתוח סדרה חדשה. אוקיי, זאת מילה, זאת נועה וזאת ליה, ואני הולכת להביא עוד דמויות. זה שון, זה החבר הכי טוב של שון שקוראים לו רון. והוא, אבל שכל הבנות רוצות אותו בבית ספר. וגם הוא החברים הכי טובים. ולא קוראים שון, השלשון. סתם. ככה אני קוראת לחבר שלי. שון, השלשון. טוב, בוא נחזור. קוראים לו דני. זו הבת הכי מקובלת בכיתה והכי סנומית. וואי, אין מצפנתי, וואי, אני ציינת אותה, כן, יוני. אני לא יודעת איך להגיע את זה. ועכשיו נראה לכם את השבותה שלי. ומי שלא יודע, קוראים לי סטייפי. לי קוראים רוני. טוב, רוני, בואי ונלך מכאן. וזה כל הדמויות שהולכות להיות בסדרה שלנו, וכמובן המשפחה שלה. וכל המשפחות שלה, כל המשתתפים. ומי שלא יודע, אני אח של סטייסי. כן, הוא אח שלה, כן. אני סובל. וליה ונועה ומילה הדמויות הראשיות. טוב, ולסדרה החדשה קוראים הבית ספר, הסיוטי. אז יאללה, בואו נתחיל. וגם מי שלא יודע, כל הדמויות שהראיתי לכם עכשיו הם מכיתה י"ב. טוב, אז עכשיו באמת בואו נתחיל. טוב, אני הולכת הביתה. תלמו. מה שקורה מאוחר? לילה. טוב, אני אלך הביתה. ומי שלא יודע, מילה היא ילדה ענייה עם אמא שלה, היא חיה רק עם אמא שלה. אין אחים, אין שום דבר. סוף סוף הגעתי הביתה. אמא לא פה. טוב, נראה לי שמה שיש לי לאכול זה על פינה. בוא נשתוק פנים. למה תמיד החיים כל כך קשים? לפחות יש לי ביצה. זה ימים קשה ופתאום החמודה שלי ישנה. כמובן שאין מה לאכול, אני אשאר פשוט רעבה לבוקר ועם 5 שקלים האלה אני שמצאתי, אני אלך מחר לקנות אוכל. טוב, נראה לי אני צריכה להיכנס לישון בבוקר. אני צריכה לעבודה. עוד מעט אני אקנה אוכל. טוב, הכל בסדר, הכל מסודר. בוא נצא. אמא תמיד אמא הלכה. טוב, אני רואה שיש לי רק פרוסת לחם ארוחת בוקר. אפילו צריך לאכול את זה ולסוף את זה קצת שזה טוב. אולי צריכה לאכול תוכינה. טוב, אני אביא לי איזשהו קופסה קטנה כזאתי, אני אמצא אולי מחר בזמן יש משהו. יש רק כזאתי. טוב, זה אני נראה לי אלך לבית ספר. טוב, נלך עכשיו. בינתיים אצל ליה ונועה. יהיה בוקר טוב. תהיו קצת בפרסום. אוקיי, טוב, אני בגלל שאסור כל כך להתבר בבית ספר, אז אני אשים שום דבר. טוב, אני אסיים את זה נראה לי.
לא, הפעם לא בא לי את זה. אני אשים את זה פשוט. רגע, צריך לא היו חליפות בית ספר היום? לא, אני ממש... טוב, פשוט אני אשים את זה. לא ידעתי, לא יודעת מה לבחור. טוב, אני אשים את זה וזהו. יופי. טוב, בינתיים אני הולך להתארגן. האמת, לא בא לי... האמת, אני אקח את התיק הזה היום. ואני אקח את הזה. ובקבוק מים כמובן. את הספר הזה של... אני אקח גם את הספר של החמוד הזה. כן, טוב. אני יכולה, אני פשוט אראה את ליה, קומי. קחתי. טוב, מתרגנים, מה השעה בכלל? לא יודעת, תביא את הטלפונים. כן, איפה שמחברים. רגע, נזיז את המחשב הזה. הנה הטלפון שלי. הנה הטלפון. שלך. טוב, רגע, בוא נראה את השעה. אוי, מי התקשר בשעה הזו כזאת? הלו? שון? למה אתה מתקשר אולי בשעה כזאת? אני קצת מצחן בעיניי. אוקיי, ביי, יש. טוב, שעה... 7:30. טוב, אני צריכה להתארגן. טוב, להתלבש. מה לבחור? את זה. אוקיי, טוב, אני פשוט אקח את התיק שלי. איפה התיק שלי? תירגעי. אוקיי. טוב, קודם כל המשקפיים שלי. אוקיי, עכשיו נראה לו, יש עכשיו טוענים לכל התיק שם מאחורה. והנה, בסוף זה צריכה כל כך להילחץ. זה תעשה מחשב. הנה, סידרתי אותו. טוב, תקחי את זה ואת זה. אני תשלח כזה ולא. פשוט התחלה. אוקיי. יאללה, בוא נלך. וקורא בו את הדלת. טוב, בוא נלך. אני נפגוש את מילה, אני חייבת לפגוש את... טוב. יאללה. אוקיי, בוא נראה. הגענו פשוט משהו בקפיטריה, יש לנו מספיק כסף, יש לנו גם כרטיס אשראי בטלפון, אז טוב, בוא נלך. בינתיים אצל מילה. זה היה לך קשה. טוב, אני אחכה את העיקה שהשיעור יתחיל. טוב, הגענו, לקחנו את האוטובוס וזה, מה זה מהר? טוב. היי מילה. היי בנות. מה קרה? באמת, מה קרה? סתם הייתה הליך ארוכה. מצטערת. פעם הבאה נזמין אותך לאוטובוס. כן. אתם לא חייבות, הכל בסדר. אנחנו חייבות. הנה, יש צלצול, בוא נכנס לכיתה. את יכולה לשים את האוכל שלך בלוקר שלי. זה הלוקר שלך? לא, זה הלוקר שלי. לא, זה הלוקר שלי, זה הלוקר של זאתי. של... מספדת אותי, אפילו לא אכפת לי איך קוראים לה. טוב, פשוט בואו נכנס לשיעור. יאללה. סליחה מראשי, קצת איחרנו. טוב, היום עושים החלפה מקומות. מה, מורי, זה לא הגיוני שאני לא ליד חמודי. סליחה. באמת, סליחה. את לא יכולה ככה להתחצף. אני מחליט. אבל אני לא יכולה ליד... נראה לי שלי. נכון, אני לא יכולה. שקט את. זה החלטות שלי ואני מחליט. רק שתדע מחר אתה מעביר מקום. רציתי עכשיו. שקט. יופי, ככה אני רוצה. אני זוכרת שדיברנו בטלפון. כן. אני באמת רוצה שמתחבר אותך, ואני לא רוצה להיות חבר של... תדעת. כן. אז אני רוצה לבקר טובה ולהיות איתך. באמת? אין סיכוי. הביא במקום. סליחה מורה. זה היה שם. אני יודעת. שנגמר השיעור. טוב, נדבר אחר כך. אחי. תראי את המשקפיים.
נלך לקפטריה. כן. וכאן נגמר פרק של הסדרה של בית ספר הסיוטי. וביי, נתראה בפרק הבא. שימו לייק ותרשמו לערוץ